אהרון ברק היה נשיא בית המשפט העליון, נכון? שאלו אותו ברדיו, חפש גלי, הוא אמר, אז אני יכול לענות לו. שאלו אותו, יש אלוקים, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? לא, אין אלוקים, לא מאמין. באו להניח לו תפילין, לא יודע להניח תפילין, תגיד שמע ישראל, לא יודע. תגידו לי, שמע, שמע ישראל, לא מתבייש ב-86, לא יודע להגיד פסוק שמע ישראל, זה יהודים ככה? איך אפשר ככה? אתה כופר? איך אתה כופר? איך הלב שלך עובד? הלב זורק את הדם למעלה למוח, קצה הרגליים, להצבעות, כל הזמן עובד, עובד, זורק. כמה אדם חי? 90 שנה, 100 שנה, כמה שהוא חי, כל הזמן הלב עובד. לא צריך להטעין את זה בלילה, כמו שמטעינים טלפון. עובד. יש בעיה קצת בלב, שמים לו קוצב לב, כל 5 שנים שמים בטריה חדשה, עובד הלב. לא איך הלב שלך עובד, אלא קדוש ברוך הוא, מי ברא את הלב? אדם אוכל, האוכל מגיע למעיים. המעיים זה 6 מטר, 6.5 מטר, תמדדו כמה זה המעיים. יש בתוך המעיים, יפריש חומצה, שורף את האוכל, חלק הולך לדם, חלק הולך למטה, לרי. ומי ברא את הדבר הזה? איזה פטנט זה? כשאדם אוכל, עובר למעיים, הוצא חומצה, עושה את האוכל, הולך לדם. מה זה? הכבד מסנן את הדם, סינון ככה שיהיה מזוקק, שמן זית זך, מי עשה את כל הדברים האלו? הכבד הזה. אדם יש לו יד, תופס, תראה, איי, חם, תופס זה קר, הכוח המישוש הזה. מי עשה את כל זה? קדוש ברוך הוא. יש שחור שבעין, העגול שבעין, קרנית, מסתכל, צנן במוח ורואה למרחקים. מה זה? מי ברא את זה? אוזן. אדם שומע, יש שם שערות קטנות בתוך האוזן בפנים, הרבה הרבה שערות, הרבה. כל זה זז, ואדם שומע את הדברים, מה שמדברים. כל מעשה הבריאה, אדם שהתבונן מבשריח זה אלוה. רואים מכל מעשה הבריאה מהאדם. אדם לוקח גרעין, שם את זה בקרקע, אם זה לא קלוי. אם זה קלוי, שום דבר לא יצא ממנו. כשזה לא קלוי, שם את זה בקרקע, 3 ימים, מתקרקב, ועושה שורשים, לתצפית, רח פרח, ומושק ידים, ועושה כל מיני פירות, פירות הם מינים מינים שונים, זה ויטמין D, זה ויטמין C, איך כל זה יוצא? איך? אדם שם גרעין, כבר נהיה ככה בפירות האלו? קצת להתבונן במעשה הבריאה, כל המעשה הבריאה, לא, לא מאמין, מה זה לא מאמין? אמונה בקדוש ברוך הוא זה סוד שלנו, אבל זה ככה זה. הם ממשיכי דור ההשכלה, מה שהיה מסכים לפני 250 שנה, מלדרסון, ביאליק וחבריו, הם ממשיכי אותו הדור אלו. לא סתם העבירו פה על הדת אלפים ורבבות. היו פה באים כל מיני אנשים עם פאות, חותכים לה את הפאות, מקום המדינה, מה שהעבירו על הדת. אתה מגיעה בחורה, למדה בחוץ לארץ, חרדיה. מגיעה, אחרי כמה ימים, צריכה להחליף את השמלה. תביאו לי שמלה חדשה, מביאים לה שמלה, בלי ידיים. אני חרדיה, צריכה שמלה עם ידיים, מה את מביאים לי כך בידיים? זה מה שיש. לא, לא החליפה. שבוע, שבועיים, איך אדם יכול ככה, אפשר ככה? אז לא עלה ברירה, החליפה את השמלה, שמלה בלי שבולים, והתקלקלה, ככה מעבירים בצורה כזו, מעבירים. וזה, נשיא המשפט העליון, היה מתערב בענייני דת.